שלום לכם, תודה שהצטרפתם אליי. אנחנו בשיעור על כפל בעשרות ובמאות שלמות. אז בואו נתחיל. קודם נתחיל בכפל בעשרות שלמות, תעקבו אחרי הצבע הירוק. אז ככה, 10, אני יכולה לכתוב 1 כפול 10, אתם רואים כאן? 1 כפול 10, זה 10. 20, אני בשורה השנייה. 2 כפול 10, אתם רואים? ו-30, 3 כפול 10, וכדומה. עד מה? עד, אתם רואים, 40 זה 4 כפול 10, ו-50 זה 5 כפול 10. אתם יכולים לעצור עכשיו את ההקלטה ולהחליט שאתם יודעים לפתור את כל השאר בעצמכם. כן, אני פירקתי את זה כאן. לתרגיל כפל, למשל 60. אמרתי שהוא שווה ל-6 כפול 10, נכון? אני תמיד לוקחת את ספרת העשרות, אתם רואים? ומכפילה אותה ב-10. עכשיו, יש לנו עכשיו, הגענו לכפל במאות שלמות. איך? כי 100, אנחנו יכולים לפרק אותו ל-10 כפול 10, אתם רואים כאן? 100 שווה ל-10 כפול 10, אבל הוא גם שווה... למה? מי יודע להגיד לי? נכון, ל-1 כפול 100. יפה. ו-200 שווה למה? יפה. קודם כל, 2 כפול 10. כפול 100, סליחה. כן, אנחנו לוקחים את ספרת המאות, זה 2 כפול 100. אבל 100, את ה-100 הזה, אני יכולה לפרק ל-10 כפול 10, נכון? אז אני יכולה גם לכתוב שזה שווה ל-2 כפול 10 כפול 10. כי אני יודעת ש-10 כפול 10 זה 100. אבל אני יכולה לכתוב את זה גם, 2 כפול 10 כפול 10. אז אני יודעת ש-2 כפול 10 זה 20, נכון? וזה יהיה שווה לי ל-20 כפול 10. אז אתם רואים כאן, בשורה השנייה של המאות, שאני יכולה לפרק את זה בכל מיני, באופנים שונים. ו-300 אני מפרקת באופנים שונים, 300 אני כותבת שזה שווה ל-3 כפול 100, נכון? לקחתי את ספרת המאות ובודדתי אותה, אבל אני יודעת גם ש-100 זה 10 כפול 10. אז אני יכולה לכתוב את זה בצורה כזאת, 3 כפול 10 כפול 10. אבל אני יודעת גם ש-3 כפול 10 זה 30. אז אני יכולה לכתוב את זה בצורת 30 כפול 10. כן? אז יש לנו אפשרויות לכתוב את הכפל של המאות השלמות, ובואו ניגש עכשיו לתרגילים. תחשבו בעצמכם, תעצרו עכשיו את ההקלטה ותחשבו איך אני מפרקת למשל את המספר 800. מה אני כותבת? מי יכול להגיד לי? אז יפה, אז לוקחים את ספרת המאות, מבודדים אותה, שזה 8, מכפילים אותה ב-100, יש לנו פה שני אפסים ל-800, אז מכפילים אותה ב-100, אתם שומעים את זה במילה 800. ואת ה-100 עכשיו, מי יודע למה אני יכולה לפרק? יפה, ל-10 כפול 10, יופי. אז אני יכולה לכתוב את זה גם בצורה כזאת. ומי יודע איך אני יכולה לכתוב את זה בעוד צורה? אז 8 כפול 10 זה 80, ואפשר לכתוב את זה 80 כפול 10. יופי, בואו ניגש לתרגילים. אומרים לנו כאן, התאימו את אחד הסימנים, גדול, קטן או שווה. אז אומרים לנו ככה. 1 כפול 50. באגף שמאל יש לי 1 כפול 50. באגף ימין כתוב לי 5 כפול 1. אז בשניהם יש לי את הסימן של הכפל, אתם רואים? בשניהם יש לי את ה-1 הזה, אתם רואים? אבל באגף ימין יש לי את ה-5 ובאגף שמאל יש לי 50. 50 אני יודעת שאני יכולה לפרק ל-5 כפול 10. אז 5 בודד או 5 כפול 10, מי יודע להגיד לי מה יותר גדול? יפה. אז הוא יותר גדול,
אנחנו מסמנים את זה בצורה כזאת, אנחנו הסברנו שהנקודה הזאת, שהיא נקודת החיתוך של שתי הקרניים, היא מופנית אל המספר הקטן, שהוא 5, והפה הגדול הזה, המרווח הגדול שנוצר בין שתי הקרניים, מופנה לכיוון של המספר הגדול. תזכרו, נקודה היא קטנה, אז היא פונה לכיוון הקטן, פה הוא גדול, הוא פונה לכיוון של המספר הגדול. ועכשיו יש לנו 70 כפול 10, פה יש לנו 7 כפול 100. אז מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים לפרק את ה-100, למדנו כבר, ל-10 כפול 10, נכון? ואז, אז יש לנו ככה, יש לנו 7 כפול 10 כפול 10. וכאן יש לנו 70 כפול 10. אז את ה-70 אני יכולה לפרק ל-7 כפול 10. ואני יכולה את הכפול הזה להשאיר עוד פעם 10. אז יש לי 7 כפול 10 כפול 10. ומה יש לי באגף ימין? אותו דבר. זה אומר שזה שווה. כן? אני מלמדת אתכם עכשיו לפרק את המספרים שהם בעשרות שלמות או במאות שלמות. 40. פה כתוב לי 40, פה כתוב לי 60 כפול 40. פה יש לי את סימן הכפל, אגף שמאל סימן כפל, אגף ימין סימן כפל. אגף ימין 40, אגף שמאל גם כתוב 40. אבל באגף שמאל יש לי 60, שאני יכולה לפרק אותו ל-6 כפול 10. באגף ימין, לעומת זאת, יש לי רק 6. מי יותר גדול, 60 או 6? כמובן ש-6 כפול 10 יותר גדול מ-6. כפול מה? כפול 1. כפול עצמו. לא כפול עצמו, כפול 1. אז מי שיותר גדול זה ה-60. ואנחנו מסמנים את זה בצורה כזאת שכבר למדנו עליה. עכשיו יש לי פה 1 כפול 800, ופה יש לי 10 כפול 80. אז אני את ה-800 יכולה לפרק ל-8 כפול 100, נכון? ואז את ה-100 אני יכולה לפרק ל-10 כפול 10, ואז יהיה כתוב לי ככה, 1 כפול 8 כפול 10 כפול 10. ופה כתוב לי 10 כפול 80. אני את ה-80 האלה מפרקת ל-8 כפול 10, נכון? אז את ה-10 כפול אני עתיק, ואז יש לי פה באגף ימין 10 כפול 8 כפול 10. באגף שמאל, 1 כפול 8 זה 8, כפול 10 כפול 10. יש לי באגף שמאל 8, באגף ימין 8. באגף שמאל יש לי כפול 10, באגף ימין גם כן יש לי כפול 10. באגף שמאל יש לי עוד פעם כפול 10, באגף ימין עוד פעם כפול 10. מה זה אומר לי? שהם שווים. ואם אני פותרת את זה, אז אני יודעת ש-10 כפול 80 זה 800. ו-1 כפול 800 זה גם 800. אני הלכתי בדרך הארוכה כדי להראות לכם איך מפרקים בעצם מספר שכתוב לנו בעשרות שלמות ליחידות ועשרות. אז בואו נמשיך הלאה, פיתרו את התרגילים הבאים, איך אנחנו פותרים את התרגיל הזה. 30 כפול 10, מה אנחנו עושים? 30 אנחנו יודעים שזה 3 כפול 10 וכפול 10, אבל אני יודעת ש10 כפול 10 זה 100, נכון? אז 3 כפול 100 כמה זה? נכון, מי שאמר 300 צדק, יפה. עכשיו, כאן כתוב לי 110, נכון? ופה כתוב לי 30. אז אני יכולה לקחת את ה-110 ולפרק אותו ל-100 ועוד 10 כפול 30. ואז יהיה לי יותר פשוט לפתור את זה. ועכשיו, מה יש לי פה? יש לי פה את חוק הפילוג של הכפל. אז אני מכפילה 30 כפול 100 ועוד 30 כפול 100. כפול 10. 30 כפול 100, אני יודעת שזה 30 זה 3 כפול 10, נכון? 10 כפול 100 זה 1000, וזה 3 כפול 1000. ו-30 כפול 10, אז 30 אני יודעת שזה 3 כפול 10, ו-10 כפול 10
זה 100. 3 כפול 100 זה 300. אז יש לי 3,000 ועוד 300. וזה שווה ל-3,300. נכון? אני מחברת ביניהם. אני מחברת 3,000 ועוד 300. שימו לב, ספרת העשרות מתחת לספרת העשרות. ספרת המאות מתחת לספרת המאות. ספרת האלפים מתחת לספרת האלפים. נכון? כמו שלמדנו. 11 כפול 20. אז 11 אני יכולה לכתוב 10 ועוד 1. כפול 20. פה יש לנו סימן כפל, כן? אז אני עוד פעם חושבת על חוק הפילוג, ואני מפרקת את זה למי שקשה להכפיל 11 כפול 20. יש אפשרות להכפיל את זה בצורה אחרת. 11 כפול 20, את ה-20 אני מפרקת ל-2 כפול 10, נכון? אז 11 כפול 2 זה 22, כפול 10 זה 220, כן? אבל פה רציתי להראות לכם שאפשר להשתמש בחוק הפילוג, שאז יש לי 20 כפול 10 ועוד 20 כפול 1. אז 20 כפול 10, אני מפרקת את ה-20 ל-2 כפול 10, ואז אני יודעת כמה זה 10 כפול 10, אני יודעת שזה 100. אז פה כתוב לי 2 כפול 100, ועוד 20 כפול 1 זה 20, ועוד 20. זה שווה ל-200 ועוד 20. נכון? 2 כפול 100 זה 200 ועוד 20. אז כמה זה 200 ועוד 20? 220. ואנחנו יכולים לעשות את זה גם, להראות איך זה נעשה בתור החיבור הזה. אני שמה את ספרת היחידות מתחת לספרת היחידות, מחברת ביניהם ספרת העשרות מתחת לספרת העשרות, וספרת המאות מתחת לספרת המאות. אז זה 220. יפה. אנחנו הגענו לסוף השיעור, ולהתראות בשיעור הבא.